שלום לכולם, מוריי ורבותיי, עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. היום נדבר על כמה עניינים בתנ"ך ומה שיותיר הזמן, על מה שקורה איתנו בימים האחרונים, מה שקורה עם תוכנית המאה ונעמי שכר והכל, הכל קשור, הכל מלוך עול הארץ כבודו. אבל נתחיל מתנ"ך נטו, מה שנקרא, בסדר? אז בואו נעשה ככה: אבינו עם אדוני אלוהינו, עלינו מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננהו. אדם צריך להתפעל על מה שהוא אומר, כי באותו רגע משגיחים עליו מה הוא יאמר. זה לא דברים פשוטים. גדולי ישראל דיברו מכוח השגתם, ברוח קודשם, לא בגלל שהם הכינו שיעור X, הם אמרו שיעור X. זה יצא משהו אחר. כל התפיסה הזאת של הכנתי שיעור ולכן אני אגיד אותו, זה לא תפיסה כל כך יהודית. מה שהשם נותן באותו רגע, מה שהוא משחרר. אני רוצה להתחיל ברשותכם, קודם כל היום ד' שבט, איך לא אמרתי את זה, יום ההילולה הגדול של סידנה בבא סאלי. באמת, זכותו תהל מגן וצינה עלינו. שכחתי שתמונתו נמצאת כאן. תהל מגן וצינה עלינו, כן, צריך להגיד לציבור. כי יש את הציבור הזה, הציבור הנקרא לו הספרדי המודחק, שבמיוחד בישיבות התיכוניות ובמחוזות של המפד"ל לימדו אותו, תעשה טובה, רק תסתיר את זה והכל יהיה בסדר, ואז נקדם אותך. חבר'ה, אני הולך פה להגיד דברים בלי כפפות, אני לא הולך פה להיות מאוד מנומס. כי צריך להגיד לה את הדברים. וכל הדחקות האלה הן לא טובות. יוצאים לאנשים בסוף מהאוזניים ומהעיניים בגיל 65. ההוא התפלל 30 שנה עם אשכנזים, בסוף יצאו לו קרניים, התחיל לדבר בחטא ועין כפי אדם הוא יפה, כשהוא מדבר לפי טבעו ואמיתותו. כשהוא הדחיק ושינה וסיבך, זה לא יפה כבר. כמו שהשיעור של הרב אבינר לפני 20 שנה, על ספרדי שהשתכנז, שהוא לא אשכנזי ולא ספרדי. טוב, אני פה נוגע בכמה דברים, חוטי חשמל, תחזיקו מעמד. נקווה שנאמר דברים באמת לרוחו של העם הזה. כי לפני שאני נוגע בתנ"ך, באמת התחושה בעם ישראל היא שיש בלוק משיחי ובלוק לא משיחי. תדעו לכם, הבלוק המשיחי הזה לא ידע להגדיר את עצמו. מזרחים, דתיים, ש"ס, מתנחלים, כל מיני אנשים שהיו ישראל השנייה כזה, ולאט לאט הופכים להיות ישראל הראשונה, מי שלא שם לב. ומי הגדיר אותנו? אהבתי את זה, ליברמן. הבלוק המשיחי. מדהים! הוא קולע למטרה. אם אתה מתבייש להגיד מה אתה, הוא אומר לך מי אתה. אנחנו הבלוק המשיחי, ויש לנו שליח ציבור. בנימין נתניהו נמצא שם. סוגיה בפני עצמה. הם מתפלפלים הרי, בנימין נתניהו, אליטיסט, אשכנזי, אז מה אתה? לא, אבל הוא התחבר. קרה פה משהו, זה קשור לסוגיה גדולה בתנ"ך. שבט יהודה, שבט בנימין, מי ממליך את שאול, מי ממליך... זה דברים האלה עמוקים ביותר, אנחנו חושבים שזה פוליטיקה זולה. התקשורת רואה את זה רדוד. חבל על הזמן. התקשורת הנאורה מאוד רדוד, ממש. רחמי שמיים על כל הדברים, כולל גב האומה, כל הדבר... רדוד, רדוד, רדוד וירוד. עם ישראל הרבה יותר מתוחכם ועמוק מזה. טוב, התחלתי עם הזה, אבל רציתי להתחיל בתנ"ך. כי יש בלוק לא משיחי. ובדיוק העניין הוא עכשיו כאילו איך הבלוק המשיחי הוא גובר. גם ברמת ידיים של הכהן אומרים, זה לא מרימים ככה ידיים, 50-50. מרימים יד ימין יותר טיפה למעלה. זה משהו בתורת הפנימיות. ימין על שמאל תרים, אומר אדוני זקני רבי דוד חסין, שאני בא משושלתו, והוא אומר שם, מה הוא אומר שם בשיר של פסוקות? ימין על שמאל תרים, מרימים טיפה בסוקות. זה לא 50-50, זה 60-40. טוב, פה זה 61-59, אנחנו נדבר על זה. אבל בוא נתחיל מתנ"ך, מה שנקרא נטו. אתמול הייתי אני אגיד לכם חידוש, תוצרת רמת בית שמש, תוצרת בית מדרש צמח דוד, לא מצאנו אותו באלפי ספרים, ויש לי מחשבים שחולשים על אלפי ספרים, ואנחנו שמחים בו כנתינתו מסיני. באמצע ההילולה של בבא סאלי, אני כותב אס-אמסים לרב יואל בן נון, שהוא מדהים בחקירותיו ובתובנותיו בתנ"ך משכמו ומעלה. והוא אומר דברים, לפעמים אני אומר לו, אתה יודע שמה שאמרת כתוב בזוהר? והוא אומר לי, מה, באמת, איפה? כלומר, כאילו, הוא פחות בסוד. הספרדים יושבים על הסוד, מה לעשות? אשכנזים לא שם, כרגע. עזוב, זאת סוגיה רגישה, בוא לא ניכנס. אבל הוא חידש חידוש אדיר. הוא אומר, רב יואל בן נון,
באמת, יזכר לטוב, יאריך ימים, בתלמיד חכם אמיתי, הוא ניסה לחקור שאלה שדוגרי נראה לי מעניינת אתכם כקליפת השום, אבל אנשים שלומדים תנ"ך באמת כואבים את זה. למה כתוב נבוכדנצר 26-27 פעם בספרי דניאל, עזרא, נחמיה, ופתאום בירמיה ויחזקאל כתוב נבוכדרצר? אז רובכם תגידו בלב, מעניין את הסבתא שלי. ממש מעניין. תדעו לכם שזה מאוד מעניין. זה קשור לסוגיה לשונית אמונית. אפרופו, אליעזר בן יהודה, כ"א טבת, יום הלשון העברית, מלמדים את הילדים שלנו לא לדבר בלועזית, תגידו, יש מילים בעברית, אבל לא מכניסים את הקודש שבזה. אומר רבי אלבינון, איזה חידוש מטורף. נבוכדנצר, שמעתי משמו, עוד לא הגעתי לזה, הוא כתב את זה ב-929. הוא אומר שם, נבוכדנצר זה שם האיש. נבוכדרצר זה שם המלכות. יש רש"י על זה, ארתחשסתא זה שם המלכות, אחשוורוש זה שם הפרטי. יש שם עניינים, מה השם הפרטי והשם המלכות. מדהים מה שהוא אומר. כל הדברים שלו מדהימים. אני התייסרתי בשאלה הזאת, אבל אני לא אתן לכם תשובה, אלא אני אקיף איתכם שאלות אחרות, שלבד תרגישו בתשובה. ככה אני אוהב שלומדים. אני אוהב שלומדים שהם מכניסים בכפית לאנשים. נתתי את זה בכמה יוטיובים, אבל בואו נראה את זה יותר יפה. היום זה קיבל יופי, ובאמת זכותו של החברותא שלנו, הרב חנן בן לולו, שלומד את תורת הסוד ואת תורת הספירות, באמת הוא חי את זה, הוא לא לומד את זה. הוא לא מדבר על זה, הוא חי את זה. בגלל זה אני שומע לו, שומע ממנו. אז הוא, אני באתי עם לימוד תנ"ך, אני אספר לכם מה קרה בבית מדרש תמר דוד. באתי עם לימוד תנ"ך, רוצה להעמיק, והוא בלימוד הכוונות, וזה אומר, לא למדתי כל כך תנ"ך. אנחנו נפגשים, בום, אני מפגיש לו את התנ"ך, הוא מביא לי את הסוד, פצצות, הברקות, דברים שלא נכתבו מעולם. חידושים, שאני אומר מה, שואלים אותי מה המקור, אני אומר אני זכיתי ללמוד, מה נעשה, בלי להתגאות, אבל באמת, אתה עובד על משהו, ופתאום אתה רואה שזה אמיתי, זה מבריק. מישהו אמר לי, איך אני יודע שאמרת שזה אמיתי מה שאתה אומר? כי התלהבת. זה גם ראייה. טוב, בוא נראה, התלהבות של קודש, אני חושב שזה... תראו, בתנ"ך יש כיסא. זה מטורף. יש דגש בסמך, נכון? זוכרים את הבגרויות. לימדו אתכם את זה ככה, בגלל זה נראה ככה. אם היו לומדים אתכם בקדושה ובטהרה. יש דגש בסמך, כמו שבכיסא רחמים. כיסא. כיסא זה כיסא של הקדוש ברוך הוא. מי מקבל רשות בהיסטוריה לשבת על כיסא השם? שלמה! וישב שלמה על כיסא השם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תפדל, קח את הכיסא שלי, שב. מה? שלמה, רבותיי, שלמה משל על כולם, לא משל כמו פוטין. הוא משל! אתם יודעים מה זה משל? הוא אמר לכל השדים, מחר ישיבה בשעה 10. השמדי מלך השדים יעיז לא להגיע. אומר לו, תיזהר לך. תפס אותו, הושיב אותו שם, פחד ממנו פחד מוות. אנחנו לא מבינים מה אנחנו מדברים, אבל זה המדרשים של עם ישראל. משל על העליונים! כשהוא התחיל לחטוא, אז השמדי המלך השדים פירק לו את הטבעת, סיפור שלם, מפה עד להודעה חדשה. בשלמה התדרדר וחזר. עכשיו, הקדוש ברוך הוא נתן רשות גם לנבוכדנצר למלוך, אומר הרמ"א מפנו, ומבית דוד קעתה. למה יש לו רשות? כי הוא אומר, סבתא שלי מלכת שבא נתנה פה זהב, שלמה בא עליה, ונולד נבוכדנצר, או בן, או נכד, לא משנה. מה? בגלל זה אתה נקרא אריה. סיפור שלם, למה דוד לא הרג את האריה? הרמ"א מפנו אומר, דוד הרג את האריה ואת הדוב, גם וגם, גם את האריה, גם את הדוב, וכעבדך אין ריבוי אחר מיעוט, אחר ריבוי אלא למעט. שהוא לא הרג את האריה, הוא החליש אותו, שזה מלכות בבל. כי צריכים אותו שהוא יבוא להחריב את בית מקדשנו, כי בו יכופר עוון יעקב. זה מטורף מה שהרמ"א מפנו מסביר. היום השנה ימלאו 400 שנה לפטירתו של מורנו רבי מנחם עזריה מפנו, שנפטר בדלת מנחם אב. וואו, זה דלת מנחם אב, אנחנו עכשיו בדלת שבט. הקשר בין המקובלים הצדיקים האלה, הוא נפטר בשנת השף. אנחנו התשף, תורידו תף. הוא מסביר את דברי הארי שם, מסביר שם. אז נבוכדנצר זה האיש. כאשר הוא מולך והשם כבר נתן לו רשות, אז דניאל אומר לו, תשמע, אתה המלך, אין מה לעשות, אני רק אעזור לך לפתור את החלומות, להסביר לך מי אתה, מה אתה, למה אתה, כמה אתה. זה השם שלך, נון. שיש... אבל כשהוא עוד בא לארץ ישראל ומתחיל למלוך, ויחזקאל וירמיהו, שהם דרך אגב בן ואבא, לא מקבלים את זה, הם אומרים נבוכדרצר.
למה? כי הרש הזאת זה רש של סטרא אחרא. תכף אני אסביר לכם למה זה סטרא אחרא. אולי נזכה להבין משהו היום. התורה הזאת היא פשוט מדהימה. אני אומר לכם, כל התרופות נמצאות בה. חבל ללכת לרופאים, מי שבאמת. מי שהולך לרופאים, כנראה שהוא לא בתורה. גם אני. כשנהיה... הוא אומר שם דבר כזה. א', א', ל', תכף, אני עוד אסתכל עוד בשאלות. תסתכלו. כיסא, פתאום בספרים של הגלות, דניאל, כתוב קורסה. קורסי, איך אומרים בערבית כיסא? קורסיון, כן? קורסה. קורסה? כיסא. היה דגש בסמך, יצא, נכנסה הרש. מה זה, סתם העברית הזאת? אוי ואבוי, מה שהולך שם. עד דיחר סבן רמיו ועתיק יומין יטיב, אומר הפסוק הקדוש בדניאל. הכיסאות של ארבע מלכויות הם לא כיסאות. רק לשמש כיסא ושלמה המלך ישב. אבל לא אלה, אלה. אחר כך, יש לנו חותם. הנביאים אומרים, ותפילתי אחתום לך. אתם מכירים את זה ברבי נחמן. אחתום לך, החותם היה, היו מריחים. אבל כשזה יורד בקדושה, זה הרתומים. טומאה של פרעה. הרתומים. זה לא בדיוק חותם. זאת המילה הקדושה, זה חדר לסתרא אחרא. הכי יפה זה שבט. חודש שבט שבט. שבט, מלכות. זה שבט. לא יסור שבט מיהודה. למען האמת סוגריים, כל שבט נקרא, שגם שבט ראובן זה מלכות. אבל שבט מיהודה. אם אתה רואה שאחשוורוש יש לו שבט, לא, לא, אל תאמין, יש לו שרבית. נכנס לו סתרא אחרא. זה אחוריים של אלוקים. אני מקווה שאתם יורדים לעומק, זה דעתי, כי יש פה כמה ספרים לפתוח במשך כמה ימים. אבל לחכמים שכמותכם אני מקצר. לכו תעשו שיעורי בית. אני מביא לכם רק את הדובדבן שבקצפת. דמשק! המילה המקורית היא מקדש. אבל יש לו אחוריים. שם בסוריה, בגלל זה היא נטחנת היום. כי צריך להגיע שם האחוריים של בית המקדש. כשבית המקדש מידרדר, זה נהיה שם דרמשק. יש שם חמש פעמים בתנ״ך שכתוב דרמשק. אחז נעשה מזבח, אחז הרי זה אחד מראשוני המתייוונים בעם ישראל. הוא לא מתייוון, אבל הוא ראה בסוריה מזבח דיגיטלי מטורף. הוא אמר, עזב את המזבח של משה רבנו. אחי, הבאתי מזבח. היינו במלאכים ב' פרק ט"ז, אם אני קולע. הוא אומר, הוא היה אומר אל אוריה הכהן, תראה, אני הבאתי מזבח, עזב את המזבח של משה רבנו. עליו קורא העכביש, אומרת הגמרא, בפרק חלק, הערה סממית. קורא העכביש, לא עבדו שם, אז זה בקטנה. אני הבאתי מזבח מסוריה. הוא הביא מסתרא אחרא. ונבוכדנצר, אנחנו חוזרים אליו, כשהוא... הבאתי פה גם את סעפים, סעפים זה מחשבות, ושר עפאי נכנסת רש. הרש הזאת זה ריבוע של אלוקים. מה זה ריבוע? אחוריים, כמו שכותבים, תחזיקו ראש, נחמן, א', א', ל', אלוקים, אלוקים. א', א', ל', א', ל', ו', תראו, יצא לכם 200. למה? אלוהים זה 86, פה זה, יצא לכם 200. זה, הרי אלוהים הוא שולט על הכל. כשאתה רואה אותו מפנים, זה בסדר, אנחנו לא מבינים מה אנחנו אומרים, אבל מצווה ללמוד את דברי הזוהר. כשאתה רואה אותו מהפנים, אז זה י' כ' ו' כ'. כשאתה רואה אותו מאחורה, זה אלוקים בריבוע, א', א', ל'. אתה יכול לזהות את הקדוש ברוך הוא מאחורה, זה קשה. ראית את אחורה, הוא אומר למשה. לך תבין מה זה. אנחנו רואים את האחוריים. זוכרים את התפילות של יום כיפור? וכמה אחוריים לאחוריים הנראים, וכמה פנים לפנים הנוראים. כל מעשה מרכבה, מי יבין, מי יבין, מי יתפוס. זה שווה את כל הבגרויות שהתלמידים שלנו עושים. אני לא יודע מתי יקבלו ראש במשרד החינוך ויבינו שאנחנו מחזיקים את התיכונים האלה רק בגלל העלה תאנה, הטיפשי הזה שקוראים לו בגרות. צריך לתת לו בעיטה כזאת ולהעיף אותו. זה, אני לא אומר, זה צריך אותו. צריך קצת קליפות. אבל הילדים שלנו בגלל הקליפות לא תואמים את הדבש. זה מה שכואב לי. מרוב קליפות, אומרים, מה זה, חושבים שזה המנה העיקרית. זה הקליפה. לך תראה איזה דבש יש שם. מה זה דברי הסוד? אנחנו מונעים את זה מאנשים שרוצים ויכולים. טוב, עזוב, זה כאב אחר שלי. עכשיו, אז כל הכניסות של הרש זה סתרא אחרא. כתבתי את זה לרב יואל בן נון, באמת.
ככה שיראה את החידוש הזה. זה חידוש שלנו, של בית מדרש צמח דוד, זה שלנו. תצרת בית, אנחנו גאים בו. מבינים, כשאתה מחבר הרבה ידע, אתה פתאום קולט מה קורה. כשיש דגש חזק, זה במקום נון. הנון היא יותר קדושה, כי יכול, אל תתפסו אותי בזה. וכשהיא מתקלקלת, זה רש. הרי יש חילופי למנר בעברית גם, נכון? רטושים, נטושים, ברשי. זה עוול ללמוד לשון באקדמיה, ועבדכם הנאמן למד עם יותר משבע שנים. זה עוול כי זה משאיר את זה ברמה של, סליחה, אני לא בכפפות היום, קופים. זה קופים. כשאתה רואה מה כתב הקדוש, האריזל, או בבסלה, זכות אותו, מה הם הבינו בלשון הקודש, אתה אומר, השפחה הזאת, שהיא נקראת אקדמיה, אמנם היא שפחה לבנה, היא לא, כן, היא שייכת לאליטות הלבנות, אבל זה פסה. כבר אמרתי כמה פעמים שאקדמיה זה פסה, אמרנו את זה כבר, סגרנו. זה כל העומד להיות פסה כפסה דמי. זה כבר לא, זה, יש היום אינטרנט, יש הכחה הכל. אז מה נסגר איתם שם? מחזיקים שם תעודות עם כסף, עם חתימות, בסדר. למה זה שיקרה? זה בסדר, צריך את זה, לא צריך למה זה שיקרה. צריך בגרות, צריך הכל, אל תגידו שלא אמרתי. צריך הכל! אבל יש תעשייה של שקר גם בכל הסיפור הזה. בכל... אתם מבינים מה... אז מוכרים... עושים טבלאות, פיאל, פועל, התפעל, דגש ב... מה אתה רוצה? תגיד לי, מה זה השטויות האלה? זה טכניקה, למדת, הבנת, גזרת הכפולים. אז מה? מה זה השטויות האלה? אם אתה לא מבין את נשמת הדקדוק, שזה המקובלים, לא תדע מה זה לשון הקודש. הזוהר אומר, גימטריה של סגול 30. נקודה, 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 אז איך תבין מה הוא אומר? אנחנו עזבנו את הגבירה, שזאת הקדושה, הקבלה, הסוד, עזבנו את המנה של הסטייק, ולוקחים מנה של המלפפון רקוב. זה האקדמיה. עדיין מלפפון רקוב גם שווה, לא אמרתי. אבל ביום שאנחנו נתפוס את זה, זה יהיה אותו יום שאנחנו נתפוס, שאנחנו אריה ולא חתול, הרי עם ישראל בתודעה שלו... שנים הוא תודעה של חתול או כבשה, ולאט את הוא תופס רגע, ואני לא אריה? כן, אתה אריה. באמת? אז תגידו לי את זה. תגידו לי! זאת התפיסה של כל המאה השנה האחרונות. זה השמאל. אנחנו, מה, מפחדים לפחד מהגויים? מה מפחד? מה מפחד? ממי אתה מפחד? ממי אנחנו מפחדים? אנחנו בעלי הבית על ארץ ישראל. אין לנו רשות לא להיות בעלי הבית! מי נתן לך רשות לא להיות בעל הבית של כל ארץ ישראל? הבורא העולם שחילק את האדמה. טוב, על כל פנים, החידוש הזה ליטשתי אותו במשך כמה חודשים. זה לא חידוש לשוני גרידה. זה לא פינת הלשון של אבשלום קור. אנחנו פה עוסקים בקדושה, קדושת הלשון העברית. מי שיבין את הלשון העברית לאשורה, יברא עולמות, יברך אנשים, ויקומו מהכיסא גלגלים כמו שהוא עשה. וגם הפוך, יכול להגיד למישהו שיפסיק לדבר, כמו שקרה במרוקו, צחקו עליו. זוכרים שצחקו סיפור המפורסם הזה עדיין? סבתא של אשתי ממושב רוויה בצפון עדיין מספרת מכלי ראשון! עשינו שטיחים כי בבסלה הגיעה ואיזה גוי אחד אמר יאללה מה זה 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 ואתם מכינים בשבילו שטיחים בשביל היהודי המלוכלך הזה. נתפסה לו הלשון, היא ראתה את זה, אישה בת מאה. נתפסה לו הלשון עד שהוא לא ביקש סליחה והתפלל עליו ובסוף הוא ירד מגמגומו. מעשים בכל יום. כואב על החברה הישראלית, בפרט על האליטות הלבנות, שהן חשוכות מאוד. בזה שאינם מבינים את כל העניינים של... הדחיקו את הנושא הזה של מה זה צדיקים, מה זה זה, מה זה לנשק להם את היד. מה, אנחנו מנשקק מאוד? אנחנו משכילים, אחי. תעזוב אותך, זה... הם לא תפסו, לא תפסו, חבר'ה. נשמת חזקיהו המלך. אתם חושבים שאני מבין מה אני אומר? לא נורא. ודיברת בם. זה נאורות. האינטליגנציה המזרחית שעושים מסיבות וזה, ומתקהלים, ועושים לאנשים ארוחה עם ארבע מנות בחינם, זאת אינטליגנציה שבני אשכנז, כמה שאני זה, אני לא, זה ויכוח בוגר, כן? זה לא, אף אחד לא פוגע בשני. הצטרכו לעבור, עברו כבר איזה 40 שנה, אבל עוד כמה, כדי לתפוס מה זה. אני ראיתי אנשים משכילים מאוד, איך הם מתנהגים, איך הם... אני הסתכלתי רק איך הם... לא רוצה לדבר על זה, אנשים היום בחורף, בבית, יש קור, יש קרירות, יש מידת הדין.
פתאום אתה רואה מישהו עושה הילולה עם 400 איש, או 300 איש, אתמול יצחק בוסקילה עשה. אתה מבין מה זה אצילות מסוג חדש, מה זה להאכיל אנשים, מה זה ביחד לאכול, לשבת ולאכול, כן? יש אנשים שאין להם אוכל כל כך ארוחת ערב, אוכלים ככה קוטג' וזה. הקרירות הזאת היא סוג של חולי, צריך להבריא אותם. האשכנזים אינם יודעים כמה הם זקוקים לבריאות המתפרצת של המזרחים. גם המזרחים צריכים את האשכנזים. נתתי על זה שיעור בזמן אחר. אבל עכשיו אני משאב במקום הזה. כן? כמה הם זקוקים לסדר ולרשמיות ולטקסיות ולממלכתיות שהאשכנזים הכניסו כאן, בלי זה לא הייתה מדינה. כן? אני יותר קיצוני כשאני מדבר על זה. אבל לתוך זה צריך ליצוק תוכן של בריאות. אבל זה כבר קשור לשיעור הקודם שלי, שהשתוללתי על המזרחים והאשכנזים. כעסתי על כולם, שמחתי עם כולם, התנשקתי עם כולם. יאללה, מספיק. זוכרים מה סגרנו בשיעור הקודם? מי שנותן בדיחה על העדה שלו, בכיף, סימן שעברנו. טוב, נעבור הלאה. על כל פנים, אני מאוד מאוד מתפעל מהחידוש הזה, כי זה חידוש שעבדנו עליו וליטשנו אותו, והוא אמיתי מאוד. אין לי כלים לשכנע אתכם בשעה, זה דברים שלומדים בכמה חודשים. על כל פנים, תעיינו בספרים הקדושים, או לפחות תנשקו אותם, תהיו בצד הזה של הבלוק המשיחי שמנשק מזוזות, קמאות. לא תפסידו, ממש בטוח. תנשקו, תנשקו הרבה קמאות. הרבה, לא קמאות, כי תנשקו את התורה. ספר תורה, תנשקו אותו, תנשקו אותו אלף פעם. תנשקו אותו, שיהיה לכם זוהר בבית, אפילו אל תפתחו. חמותי, אני הזלזלתי, חשבתי, באתי ממרכז הרב, חשבתי שאני חכם. אז חמותי קנתה לי סט של זוהר, אמרתי, מה? עומדים הרב קוק, מה, אנחנו מתקדמים? היה לי את הקטע הזה, גם אנחנו, אתה יודע, אנחנו משתכנזים, מסתפרדים, כבר לא יודעים מה אנחנו, הרי אנחנו לא יודעים מה, אנחנו מוטציות כולנו. פתאום, התחלתי, לקח לי זמן, מה אני אעשה? את חטאי אני מזכיר היום. אמרתי לי, אשתי, מה את עולה התמונה שלה, אבא סלי? אני באמת, אני מבקש סליחה. תשימי את זה בצד, יש לנו חכמים. יש לנו חכמים. אשתי הסבירה לי לאט לאט בעדינות, ובאציל, מה, אתה מבין מה קורה? אתה מבין, זה צריך. זה שווה עשרות שיעורי פסיכולוגיה. ללמוד מה קורה כאן, מה זה צדיקים בכלל. החסידים יודעים, החבדניקים הם אלופים בזה, כן. אבל שוב, יש פה גם מלחמה כזאת של החכמים של מי, אלה מדחיקים את אלה, אלה מדחיקים את אלה. טוב, זה גם תורה שלמה. על כל פנים, כל אחד מקומו, הקדוש ברוך הוא דואג למקום ולזמן של כל צדיק, אנחנו עפר לרגליהם. ונחזור לעניינים של קצת של ימינו, שבאמת הבלוק המשיחי הזה, אנשים אומרים, כאילו, תראה, אני אומר, סתם תסתכל על נתניהו, הלך עסקת המאה, ריבונות, בקעת הירדן, הולך במטוס שלו, נעם היששכר. חבר'ה, זה, יש איתו מצוות, מצוות פדיון שבויים. אתה יכול להגיד שזה בגלל הבחירות, תגידו מה שאתם רוצים. תנו לתקשורת בלבל את השכל כל היום. זה נכון. זה נכון. אין פרי בלי קליפה. רוצה את זה לסדר היום, להשתלט על סדר היום. שמענו את איזה, איך קוראים לו הצדיק הזה? הגאון הזה, שכחתי. לא חנן קריסטל, השני. אוי, ברח לי. ירון דקל. מטורף, אם היה לומד את השס, הבן אדם הזה היה לומד קבלה בכלל, היה מוביל את כל הדור. טוב, לא זכינו, לא זכינו שירון דקל יבוא, אנחנו מבקשים לנו לבוא אלינו כזה חכם, כזה פיקח, איזה כיף. מה אני לעומתו, מה אני, אבל הם בבאים לנו את השכל. למה? כי הם, אתה שומע תוכנית שם, אתה אומר, רגע, לפי זה, אנחנו לא בסדר, אנחנו מחכים שהפלסטינאים, אנחנו מחכים שתרביצו לנו. כי, תשמע, זה לא ירון דקל, זה כל התקשורת. מה, עכשיו, מה, אתם צריכים להתקיף אותנו? במקום להגיד, לא תתקיפו אותנו, אנחנו בעלי הבית, ונתניהו חוזר עם שק של מצוות. תגידו מה שאתם רוצים. ארץ ישראל, ריבונות, גן שנים חיכיתם לזה! 53 שנה הצעתה מאוחרת. ממלחמת ששת הימים, בוקר טוב, אם היינו תופסים את זה באותו יום. דיין לא, משה דיין לא הבין. מה נעשה לו? מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? עם ישראל הפשוט הבין, אלה שמנשקים מזוזות.
תביא את יהודה ושומרון, תביא את שילו עיר הקודש, תביא את חברון עיר הקודש, תביא את שכם עיר הקודש. ריבונות זה אומר שיש קדושה יותר בארץ ישראל. זה שהחוק הישראלי נמצא שם כמו בבית שמש עיר הקודש, איתמר עיר הקודש, קיבוץ לוטן עיר הקודש, אפילו קיבוץ גרופית, מה שאתם רוצים, עיר הקודש, תל אביב עיר הקודש, צפון תל אביב, מה שאתם רוצים. אנחנו פה כדי לקדש את המקום, אין לנו רשות למסור סנטימטר לגויים. לא בגלל שאנחנו מדקלמים את הרב צבי יהודה כל היום, יש כאלה שאם לא היה הרב צבי יהודה הם לא היו אומרים את זה לבד. יש עוד רב צדיקים, תראו מה כתוב, תראו מי בן איש חי ועד זה. מה זה רגבי ארץ ישראל, מה הולך שם, מה זה הגרא, מה זה המקובלים, מה זה אריה... אתם לא מבינים מה הולך שם. זה חתיכות של הספירות העליונות, זה בבקעת הירדן, זה כנגד קליפת מואב, אתה לא מבין מה הם אומרים שם. סוריה זה כנגד קליפת ארם, פלישתים זה נסיים בזה שביבי מאוד מצליח עם כל מה שקשור לצפון, כי זה אופייני למשיח בן יוסף. כל מה שעושה פה ביבי זה סגנות. זה 13 שנה של סגנות, שזה בני רחל הם תמיד סגנים של. לא משנה של מי. יוסף סגן של פרו. מרדכי סגן של אחשוורוש. משנה, תראו בספרי המקובלים, משנה למלך. אחר כך יש את המלך, המלך האמיתי שהוא רשום בטאבו, לא בהשאלה שאול שאלו מלך, אלא אז זה הכנות, כל זה הכנות. אז ביום הזה לרוץ ולהגיש לו כתב אישום, אני לא מקנה במנדלבליט, מנדלבליט, לא יודע, אני מצטער, אבל מה זה הקטנות הזאת? חכה רגע, אח שלך, 53 שנה, מלחמת ששת הימים, האסימון נופל, מה קרה? הוא לקח שמפניה, מי לא לקח שמפניה? מי ברטו, איזה מלך? תן לו, מה אתה רוצה, מלך לפלף? הוא צריך להיות תחמן, מצווה להיות תחמן במזרח התיכון. אז מה אומרים הרבנים? לא, התוכנית הזאת לא טובה כי יש בתוכה מדינה פלסטינאית. תהיה פוליטיקאי, נתנו לך את יהודה ושומרון, תיקח, הבקעה, תיקח, ריבונות, תיקח. יגיע המדינה פלסטינאית, נמסמס אותה. למה? כי אנחנו בעלי הבית. נקודה סוף. אין לך רשות לא להיות בעל הבית. כי אתה עבד של הקדוש ברוך הוא, שאמר לך להיות בעל הבית. יגיע המדינה פלסטינאית, נטשטש אותם, כמו שאומרים, בבלם. כן, נתחמן אותם. אנחנו צריכים, זה השפה. אחיו אני ברמאות, יותר תחמן מיעקב אבינו. תחמן את גדול התחמנים בדור. גדול התחמנים בעולם הלבן הארמי. הוא שיגע אותו עם המקלות וזה, כל הכבשים עברו לצד שלו. אתה תעשה ככה, אני אעשה ככה. צריך לדעת מול מי אתה עומד. לא לפחד, לא מאחבד טיבי ולא מכל הדברים האלה. שום דבר. עם ישראל הוא כבר לא כבשה בין זאבים, הוא אריה שקם והתעורר. 70 שנה הוא חשב שהוא חתול, אומרים לו, אתה יודע שאתה אריה? לא, אני חתול, תעזוב אותי, אני חתול, אני חולה. אריה, קום, ואז הוא קם. הוא לא קם בשבילו, הוא קם להושיע את העולם. יש לכם ולי רשות לא לממש את התוכנית האלוקית? מישהו פתר אתכם לצאת? לשיעור חופשי, אנחנו נעשה את זה בעזרת השם. נתפלל על זה, מה אני יודע? יכול להיות שגם אני אמרתי פה דברים לא מדויקים ומוקצנים, בסדר. אני סומך על רוחב הבנתכם, שאנחנו ביחד פה מבשלים תבשיל שקוראים לו גאולה. בשביל התבשיל הזה יש הרבה כאבים, הרבה ויכוחים, הרבה דיונים, הרבה השמצות, בסדר, אין בעיה. העיקר שבסוף נקום, נתחבק ונתנשק. זה העיקר. אז יהי רצון שנזכה להבנת התנ״ך באמת ברובד הפנימי שלו ולחזרת הנבואה שכנראה כבר אולי דופקת על פתחנו ואנחנו לא רוצים לפתוח. תפתח, הוא דופק. איך אמר רות? ההיסטוריה מקישה בדלת, תפתח לה. הקדוש ברוך הוא נותן אשראי לדברים האלה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם, שלא תצא תקלה מתחת ידכם וידי נזכה. לבריאות איתנה בזכות הצדיק בבא סאלי, סדנה בבא סאלי, זכותו תהיה מגן וצינה. על עם ישראל, על עם השם, שרובו ככולו מאמינים בני מאמינים, גם השמאל. אתם תראו, מאמינים בני מאמינים, צדיקים גדולים השמאל, אתם תראו. מאמינים בני מאמינים, בסוף הלב מתהפך, הלב היהודי.
והגאולה בפתח. אז לא לייאש לך, להתקדם. לשמוע קצת תקשורת והרבה תורה. קצת תקשורת, בלי תקשורת אי אפשר ובלי תורה אי אפשר. אבל המינון, תעבדו הרבה. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. טוב.